טוב, אם אני למדתי משהו מהמשבר הזה ומשברים קודמים, זה לא לסמוך על המחוקק, אלא המעסיק צריך לסמוך על עצמו, ארגון העובדים על עצמו, שניהם אחד על השני, וכולנו על יוזמות אזרחיות. ההרצאה שלי עוסקת, השם שלה זה השיח החברתי במקום העבודה, אבל בעיניי המסר המרכזי שלה זה לא המקומות שבהם מתנהל שיח, אני אעסוק בהם, אלא דווקא המקומות שבהם לא נשמעו קולות כשהם היו צריכים להישמע ממעסיקים, מארגוני עובדים, ממחוקק, והם לא נשמעו, ואנחנו נגיע לזה בהמשך ההרצאה. אני רק רוצה לנסות להבין איך עוברים מהדבר הזה. יופי. עושה את זה כך. אוקיי, איך קובעים, או איך בכלל מתנהל השיח החברתי? מה הגורמים שמשפיעים על מה שקורה אצלנו בחברה? אז כמובן שיש לנו דברים. חופש הביטוי הוא בעיקרון נקודת המוצא, בישראל בוודאי ובוודאי הוא אחד הבלתי מוגבלים שיש, אבל יש כמובן גם לחופש הביטוי גבולות, ויש מדיניות שלטונית, חקיקה, ענישה, אכיפה, תמריצים. אני רוצה להגיד שמבחינה הזאת המחוקק הישראלי נתן לנו באמת חירות אדירה בצד הגדרות בחוק העונשין. יש כמה וכמה הגדרות של ביטויים אסורים, ויש גם הגדרה נוספת בחוק המאבק בטרור משנת 2016, שבעיקרון הדברים הם דברי המרדה, הסתה או עידוד לטרור, כל זה שייך למישור הפלילי. יש לנו גם חוק שירות המדינה משמעת, שגם הוא, דרכו אפשר להיכנס למה אסור לדבר בעבודה, אבל כמו שאתם זוכרים, ההגדרה של חוק שירות המדינה משמעת היא די פלואידית, התנהג התנהגות בלתי הולמת. יש כמובן גם הגדרות לציבורים ספציפיים, יש חובות דיווח ספציפיות שמעסיקים על עניינים פליליים לא קשורות לחופש הביטוי. אז כמובן שיש עניין של מדיניות מעסיקים, בוודאי במגזר הפרטי שבו המעסיק קובע מה יהיה שיח במקום העבודה שלו. בהסכמים קיבוציים אפשר לעשות את זה בתוך ההסכם הקיבוצי או ביחסים קיבוציים, בהיוועצות או במשא ומתן עם ארגון העובדים, אבל בעיקרון רבותיי, הרגולציה של השיח במקום העבודה היא עניין של המעסיק. הכל מתחיל מהחינוך, כן? אנחנו ראינו, אהבנו להראות בזמן המלחמה מה מצא צה"ל בבתי הספר של החמאס, איזה ספרי חינוך. העובדה שאתה מתחיל מלמטה, כבר ראית את זה גם בהפגנות שהיו בכל העולם, שגם תלמידים מבתי ספר גויסו להפגין ולצעוד רוב פלסטין נגד ישראל. כלי התקשורת כמובן מעצבים דעת קהל והם נראים אחרת. אני במהלך המלחמה הייתי שלוש תקופות בשלושה מקומות שונים בעולם, ראיתי תקשורת אחרת. למשל, כשהייתי במקסיקו, לא ידעתי ששבוע הבא חטופים, קראתי את זה בוויינט, אוקיי? הרשתות החברתיות, כלי סופר משפיע, בטח על אנשים מתחת לגיל 30, מה שאנחנו קוראים דור Z, ותפיסות חברתיות ותרבותיות, כמו תרבות הוורק, שהיא מאוד בינארית, או שאתה פרסר, או שאתה פרסט, או שאתה שחור, או שאתה לבן, אין אמצע, take a side now. עכשיו, אני רוצה להראות לכם כמה המחוקק יכול להשפיע, אוקיי? תסתכלו את מדיניות השיח ללא הגבלה בבריטניה, ואני מראה לכם שתי תמונות. ב-21, אני מנסה להראות לכם שתי תמונות. אוקיי, ב-21 לפברואר 24, הביג בן, בעצם מוארת על הכתובת From the River to the Sea, שיח ללא הגבלה. אנחנו, זה קורה אחרי בערך 7 שבועות של כל שבת הפגנה, כולל ביום הזיכרון לחללים הבריטים שנפלו במלחמה, מה שעוררת דיבייט ענק בבריטניה, למה דווקא ביום הזה? שהם ענו לעצמם, אבל הם נלחמו על זה, על חופש הביטוי, ואני לא בטוחה שהחייל הבריטי ב-44, כשהוא שכב בשוחה,
מה שהוא חשב זה חופש הביטוי, ולא, יש לי אויב שמחסל אותי, אני צריך להרוג אותו. תראו פה בשמיני למרץ, איך משקטים את התמונה של לורד בלפור, ולא סתם לורד בלפור, כי הוא, כמו שאתם יודעים, נתן את הצהרת בלפור. אוקיי, בואו נמשיך הלאה, ונראה מדינה אחרת, שעושה תיקון גדול, גם כן, הקרנה על מונומנט מוכר, פה זה שער ברנדנבורג, אבל מה שמוקרן בגרמניה זה בדיוק ההפך. Never again is now, וזאת הודעה ממש מלפני כמה ימים, שהיום חלק מהתהליך של קבלת דרכון בגרמניה, זה הכרה בקיומה של מדינת ישראל. ורבותיי, זה לא רק זה. בין לבין, אני לא יודעת אם עקבתם, אבל יכולתם לראות כותרות למשל, כותרת אחת שהייתה בחודש מרץ, זה איך חברת אדידס תורמת 152 מיליון דולר מהמחירות של נעליים שהצטיקו למכור בגלל אמירות אנטישמיות של קניה ווסט. זה היו ליין שלו, לא מוכרים אותו יותר, הסיטו את הכסף לטובת מלחמה באנטישמיות. ואגב, כשמסתכלים בסקר של ה-ADL מהשני ליולי 24, ואתם בודקים בסקר, אתם בודקים המון על המלך, אחד מהם זה מי פייבלובל פה חמאס, בארגנטינה יש 19%, אוסטרליה 18%, US 17%, זה יורד, זה יורד, זה יורד, הכל ב-G7, האחרונה, זאת גרמניה עם 10%, אז כן, המדיניות של המחוקק משפיעה. תראו את פלורידה, לקחתי אותה בכוונה, כי אנחנו נחזור אליה כאשר נגיע לאוניברסיטאות, תראו איזה תהליך וכמה התערבות של המחוקק חשובה בעיצוב השיח. אתם רואים פה את דה סנטיס, מושל פלורידה, שנמצא בישראל, בוועידת ירושלים כבר ב-2019, וחותם על פעילות נגד אנטישמיות. אחרי זה אתם רואים את הקמפיין שיצא בפלורידה בשנת 20, הרבה לפני הסיפור שלנו. פלורידה נותן גרין לייט, שימו לב איך נראות לוחיות הרישוי שם. פלורידה סטנד וויז ישראל. ובין לבין אגב, ב-23, דה סנטיס היה בעוד ביקור פה בארץ, וב-24 ליוני הוא אישר תיקון לחוק למדינת פלורידה שבתוקף מיום ראשון לשביעי, שמרחיב את הגדרת אנטישמיות, לא משאיר מקום לפרשנות, ומכיל אותה על כל המוסדות אזרחיים, ציבוריים, מה שאומר שהרבה יותר מעשים שאפשר היה לפרש אותם בצורה אולי בגבול, הופכים להיות מעשים אנטישמיים. אם אני ממשיכה הלאה, ואני אתן לכם עוד דוגמה, לא תאמינו מאיפה, מאבו דאבי. בבקשה, הכל שימו לב לתאריכים, זה משבוע שעבר, אוקיי? בעשירי לשביעי, כשאבו דאבי שומעת שסטודנט שלה באוניברסיטת NYU קרא קריאות פלסטין, היא לא מחכה ש-NYU תעשה משהו, ולא כדאי לחכות, היא פשוט מגרשת אותו בעצמה. מהמדינה, ופה פסק דין שניתן ממש לפני יומיים של 43 פעילים באחים המוסלמים נשפטו לעונשים עונשים שונים על פעילות טרור, שכמובן דרגות הענישה השתנו, אבל רבותיי, חלק זה מאסרי עולם. זה מה ששמענו המון על התיקון הראשון לחוקה של ארצות הברית ששומר על חופש הביטוי, וכמה פעמים, First Amendment, חופש הביטוי, בואו נראה מה זה ה-First Amendment שכולם נחזים בו, כאילו הוא, מה זה, נגעתי, זהו, עכשיו הכל מותר. קודם כל, נתחיל מזה שהוא חל רק על התבטאויות נגד הממשלה. אוקיי, נגד שני מעשים של השלטון. הוא לא חל במגזר הפרטי. וכן, יש דברים שמותרים במסגרת התיקון הראשון. אפשר להשתמש במילים פוגעניות. אפשר גם לעשות מה שנקרא symbolic speech, כמו לשרוף את הדגל. ויש גם זכות במסגרת חופש הדת להתפלל בתוך מקום העבודה. אבל מה אסור? אסור להיעלם באלימות. אסור כמובן לעודד פעילות בלתי חוקית, אסור לתת בעצם תגיות על ידי קבוצות מיעוט, ושימו לב, it depends on the forum, not on the context. כלומר, יש כאשר אתה עושה שימוש ברכוש של המעסיק או של הציבור, אתה מפר
את מה שנקרא התיקון הראשון. עכשיו, אני התכוונתי להראות לכם פה, בשקף, אני לא אספיק, כמו שזה נראה לי, אבל זה רעיון של ביל מהר עם עורך מגזין פייר. אני מעדיפה לדלג למגזין כדי שתבינו. But the congresswoman who was grilling Olin. Elise Stefanik, who has her own issues with speech, by the way. Okay. New York State, used to be a normie. Okay, but she loves Trump now. She's asked the Penn person, does calling for the genocide of Jews violates Penn's rules or code of conduct, yes or no? Now, I'm a free speech person like you are. Yeah. I'm also Team Israel. Yeah. So let's just get real about this. Sure. Calling for the genocide of Jews, one of them, I think it was the Penn person, said, I've not heard that. Mm-hmm. In other words, how explicit is it? Because when I break down the phrases that I hear, first there's the intifada. There are a lot of people who say you shouldn't say that. I disagree. Yeah. Free speech. Yeah. Intifada. That's one of those vague terms like jihad. It probably means violence. But you know what? It can uprise and whatever. Give you the okay, then there's from the river to the sea. Yeah. Okay, that's a little more genocide-y, but you know. Let's give the benefit of that to be, well, we just want the Jews to move, not die. Where they're going to move to, I'm going to address that next week, but on our front. Our season finale is next week, by the way, it's true. As you can see, the excitement is building. And then there's a phrase, by any means necessary. Yeah. Okay, now I'm kind of peeing my pants. Yeah. אוקיי, אז זה ממשיך, רבותיי. כמו שהבנתם, יש מגבלות לחופש הביטוי, ואגב, התשובה שנתן לו המרואיין הוא עורך של מגזין פייר, שזה מגזין מאוד מעניין, שפעם בשנה עורך סקר של חופש הביטוי במוסדות להשכלה גבוהה. זה סקר עם מתודולוגיה מאוד מאוד מורכבת, למעשה נחקרים בו 13 קומפוננטים, בשישה מהם שואלים את הסטודנטים, כמה אתה מרגיש בטוח לדבר, איזה תמיכה אתה מקבל מהנהלה, האם אתה רשאי להגיד דעות שנוגדות את דעת הרוב, ונחקרים גם התנהגויות של המוסדות להשכלה גבוהה, כמו האם נמנעו מסטודנטים או ממרצים דיבורים או שיח בנושא מסוים, כמה גיוון של דעות יש במקום העבודה. 13 קומפוננטים, נחקרו 175 אלף סטודנטים ב-254 מוסדות, פרסמו בסקר 248 תוצאות, וזה הולך כמובן, מישהו ראשון הוא הכי טוב, ומישהו 248 הוא הכי גרוע. בואו נסתכל על הסקר וננסה להבין כמה המשמעות שלו היא גדולה. מקום 248, הרווארד, 0 נקודות, מתחת לנורמלי, כלומר לא נורמלי. סקר נוסף, כמה דמוקרטים לעומת כמה רפובליקנים יש בהרווארד, תנחשו את החלוקה, 99-1. זה חלוקת האחוזים בהרווארד. שימו לב, מי במקום 247? פן. אוקיי, ואתם יורדים, ג'ורג'טאון, נורת'ווסטרן, יל ו-NYU התבלבלו לי, הם היו צריכות להיות אחרת, קולומביה, בכל המקומות התחתונים של הטבלה, שימו לב, אנחנו מדברים ב-200 האחרונים, כן? נמצאות האוניברסיטה, יאללה, אני מדירים,
נמצאות האוניברסיטאות האלה. אוקיי, אני כבר רואה איזה סרטון לא נראה. אוקיי, אז כן, למוסדות ההשכלה הגבוהה, ללא ספק, יש תפקיד בהשפעה, שימו לב, אני מאוד אוהבת את התסרוקת שלו פה. התפקיד הוא הרבה יותר גדול ממה שאנחנו חושבים, אוקיי? נייל פרגוסון הוא היסטוריון בריטי ידוע, ופרסם מאמר, כמו שאתם רואים, בדצמבר 23, סליחה, בדצמבר 23, שהוא התחבר למאמר צרפתי משנת 1917, והוא אומר ככה, כשאתם בודקים איך התחילה התפיסה הנאצית בגרמניה, היא התחילה באקדמיה. היא לא התחילה ברחוב, היא התחילה באקדמיה. זה תפיסות אקדמיות, נכון, אז זה בא מהשמאל, מהימין, עכשיו זה בא מהשמאל. אבל האקדמיה, והוא נכנס בתוך המאמר שלו, כולל הניסויים שבוצעו נגד יהודים, והוא מראה שהאקדמיה הובילה תפיסות מסוימות, ואחד הדברים שהוא אומר זה כן, זה סוג של בגידה, צריך גם להשגיח על מה שקורה שם. יש לכם פה את הסקרים של ה-ADL, כדי שתבינו את הקפיצה בנתוני האנטישמיות בגלל חוסר שליטה בשיח. אז כמו שאתם רואים, העלייה באנטישמיות מתחילה למעשה כבר בשנת 21, כי אחד מהגורמים של האנטישמיות זה לייחס ליהודים אחריות למגפות ומחלות. אז בשנת 20 הייתה קורונה, בשנת 21 התחילו כבר תפיסות אנטישמיות, ותראו את הקפיצה, הבאתי לכם ממש נתונים חלקיים, והם הולכים, אי אפשר גם לפלח אותם, זה המון זמן ייקח. אני רק רוצה להגיד לכם שה-700 rise, זה לא מראה לנו באיזה מקומות, למשל, מדידה רק בקליפורניה, זה 2,000% של גידול באנטישמיות. ואחד הדברים הנוספים שבדקו ב-ADL, זה איך התמודד המעסיק עם כל גל האנטישמיות. מה שאנחנו רואים פה, לשימו לב, ברנדיס יוניברסיטי, שכמובן, אוניברסיטה מאוד מנותגת יהודית, או אלון יוניברסיטי, או ישיבה יוניברסיטי, שבכלל נכנסה לדירוג, אין אצלם תקריות אנטישמיות, כי יש שליטה של המעסיק בשיח. מצד שני, פרינסטון, הרווארד, קולומביה, ושימו לב, בסקר מאפריל, לפני המאהל של הסטודנטים, קיבלו ציונים נמוכים או נכשלים. אז מה האחריות של המעסיק? קודם כל, קביעת מדיניות ברורה. גם אם יש לך תקנון משמעת כללי, תקודד אותו לגבי שיח ארגוני, ובוודאי שתקודד אותו בזמן החירות. אוקיי? תפרסם אותו, שאף אחד יגיד שהוא לא ידע. אתה חייב להסדיר את הדברים. מה מותר, מה אסור, מה רמות האכיפה, מה רמות הענישה. אתה חייב לתת התראה, אתה חייב לאכוף, כי זה לא מספיק להגיד. אתה בסוף צריך לתת ענישה שהולמת את ההפרה, ואתה חייב לפקח ולהדריך. עכשיו, רבותיי, אכיפה בררנית, אפליה, תסתכלו את המקרה הזה, NY לנגון זה בית חולים ששייך ל-NYU בניו יורק. שני רופאים מפרסמים אחרי 7 באוקטובר שני פוסטים. האחד פרו ישראל, השני, בטח את הפוסט שלו, הוא פרו חמאס. הרופא הפרו ישראל הוא רופא קבוע, researcher בשנות ה-60. השני הוא young doctor trainee, זאת אומרת בתחילת דרכו. שניהם מושעים באותו יום על ידי האוניברסיטה, סליחה, זה לא היה באותו יום, זה לקח כמה ימים, תכף תבינו מי ישין עליהם, אוקיי? ואז, במשך 3 חודשים, מקבלת האוניברסיטה קריאות תמיכה מהציבור הפרו-פלסטיני לעשות רינסטיישן לרופא הערבי, היא מכחישה שהיא עושה את זה בפועל בתביעה שהגיש הרופא היהודי, הוא טוען שהרופא הערבי הוצב מחדש, למרות שהם שניהם נהגו אותה התנהגות, אוקיי? עכשיו, אחד הדברים שאנחנו רואים, אנחנו נתקלים בו בכל המערכת של ההשכלה הגבוהה, שרובם מוסדות פרטיים, חלקם גופים ציבוריים, זה סוג של שתיקה, או כמו ששמענו ברעיון, יש לסטודנטים שלנו חופש ביטוי, וכמו שהבנתם, זה ממש לא חופש ביטוי. תראו לאיזה מקומות הגענו. הרבה מאוד תביעות משפטיות, אוקיי? אנשים, סגל עוזב, מ-MIT לישיבה.
בגלל שהוא לא מוכן לסבול את סביבת העבודה. בסביבות אתם רואים פרופסור בברקלי שבמשך שבועיים ישן במשרד שלו. זאת הייתה המחאה שלו. היה מאוד קשה, מאוד קשה להשיג את תשומת הלב של המעסיקים. ואם אני אצטט לכם קטע קטן ממה שכותבת על זה ברי ווייס במגזין Free Speech: "This new progressive embrace of free speech rings especially hollow after years of student and faculty attempts to ban conservative speaker. Those who once claimed speech is violence now claim violence is speech. They don't understand the constitution any better than they understand the Middle East." ככה זה נראה, וזה הולך להיות, הולך ומחמיר, כאשר המעסיק שותק, רופס, או פשוט מתבטל בפני אלימות, שיח לא הולם, שיח פוגעני, שיח מפלה, וכמובן סביבת העסקה הוגנת. פה אתם רואים משמאל את הפריצה לקולומביה, אוקיי? הוגשה תביעה אחרי זה על ידי אחד מהסטודנטים, מישהו מבית הספר לאחריות, שהוא מספר את התהליך שהוא עבר, איך הוא הלך לדיקן של בית הספר, והוא הלך לדיקן אחר והתלונן ולא שמעו אותו, והוא אומר בכתבה: "חלטתי לסבוע כי אני לא סומך על ההנהלה של המוסד שלי שתעשה משהו." בצד ימין זה הנורא מכל, זה באמת. הבאתי לכם פה, תראו, במהלך הרצאה על אנטישמיות, הקולומביה הייתה בפני הקונגרס, ממש מטפלת בזה. שלושה דיקנים, בהרצאה על אנטישמיות, רב ורפורמי מרצה ומסביר להם, אוקיי? יש התכתבות בטקסט של קבוצת הדיקנים שמקשיבה, הבאתי לכם רק שלושה משפטים מתוך 10 עמודים מבחילים, כולים כל מיני אימוג'י מקיים וכאלה, עזבו, מי שמתעניין, שאלה מחפש את זה, אבל תראו את הבורות של הדיקנים, תסתכלו למעלה. על מי הוא הזכיר שם? את שרנסקי. מי זה? אתם רואים, הם עושים שם גוגל ומחליפים טקסטים. מה התשובה על זה? איך קולומביה מתמודדת עם זה? התשובה היא, עושים ביניהם הצרכה בתפקידים, כן? זה התשובה. אז הנה, לארי סאמרס, שהיה כמובן נשיא הרווארד, אומר בפורש: "נכשלתם בניהול המשבר בין היתר כי לא עשיתם כלום, כי שתקתם, כי לא טיפלתם נכון, כי לא הענשתם נכון." ותראו את הנתונים, כן? ההרשמה להרווארד בשנה הקרובה, במוקדמת היא ירדה ב-17%, זה היה קרוב, במוקדמת זה בפברואר. היא הסתיימה ב-5% משום שהיא הסתיימה באפריל. בשנה הבאה נראית הירידה בקולומביה, ובבראון, בבראון כבר עכשיו רואים, אוקיי? אובדן תרומות. יש על הפרק קיצוץ כספי תמיכה ציבורית בגלל המדיניות הרופסת הזאת, וכמובן של נטישה של סגל אקדמי. אין מויו, ישבה השבוע שעבר תביעה שהגישו נגדה 6 סטודנטים בכך שהיא מקבלת על עצמה את ההגדרה המרחיבה של אנטישמיות ותפעל יותר, חיווה את עצמה בעצם לעשות יותר. עכשיו אני רוצה להביא לכם דוגמה אחרת, זוכרים את מדינת פלורידה? זה מתחיל מלמעלה. תראו איך אוניברסיטת פלורידה התנהגה בזמן שבקולומביה מנהלים מסע ומתן עם הסטודנטים, דוחים להם את הדדליין, והסטודנטים עוברים תהליך של הזדהות עד שהם דורשים עזרה הומניטרית ואוכל והגנה. מה קורה בפלורידה? קודם כל, שימו לב, 26 אפריל, הוראות. זה אסור, זה מותר, ככה תעשו. 4 ימים, מתחיל מעל, מפרקים אותו תוך שעתיים, אוניברסיטה מוציאה הודעה לתקשורת, קוריאה: "The University of Florida is not a daycare, and we did not treat protesters like children. They knew the rules, they broke the rules, and they faced the consequences." נורא פשוט. אלה החוקים, הפרת, שכר ועונש. עכשיו, זה לא רק המעסיק השם בשתיקה. לצערי הרב, ואני לא אומרת את זה מהמקום של עורך הדין של מעסיקים, אלא מהמקום של ישראלית ויהודיה, אוקיי? ארגוני עובדים יש להם אחריות לשיח החברתי, ומה שאנחנו רואים, תופעה שהיא בעיניי מאוד מאוד קשה לעיכול, זה סולידריות בין ארגוני עובדים למאבק הפלסטיני. הם אומרים את זה מפורש, תסתכלו בשקט האמצעי: "Palestinian liberation and the working class struggle is strictly tied." זה לא משנה. 5 דקות, וואו. הם אומרים את זה, זה לא רק זה. כשאתם לוקחים את הארגונים הגדולים ביותר, אני אתן לכם פה ממש כמה שקפים, כי
אתם רואים פה, למשל, את העובדים, שימו לב גם לקשר בין הדיבור של המעסיק לדיבור של ארגון העובדים. עובדי הניו יורק טיימס, רבים בני, מה תהיה העמדה, אוקיי? ואם אתם רוצים לראות עוד, אז יש פה דוגמאות רבות, חלק מהם, זה גם מקנדה, גם מבריטניה. הדוגמה הטובה ביותר זה התביעה שהגיש Auto Workers United, אחד הארגונים הגדולים ביותר בארצות הברית, שהוא מארגן, מעבר כמובן כל עובדי הרכב, 100,000 עובדים סטודנטים נגד אוניברסיטת הרווארד, על זה שהפינוי מהמאהל זה פעולה בלתי חוקית, אגב שביתה. זה פגיעה בהתארגנות. גם את זה, וכמובן הוגשה גם תביעה, והוכרזה שביתה. זאת אומרת, הנושא הזה, לקחת את הסכסוך ולהכניס אותו פנימה לתוך יחסי העבודה, אתה גם רואה את התגובה של העובדים. למה ארגון עובדים צריך לעסוק בנושא הזה? ואם אני מתחבר את הפסיקה הישראלית, האם מותר לו בכלל לעסוק בנושא הזה? והאם לפי פסק הדין של הגננות החרדיות, ארגון עובדים מפלה, הוא בעל זכות קיום. אז כמו שאתם מבינים, זה לא רק המעסיקים נחקרים בסנאט, כמו שאתם רואים, גם ארגוני העובדים עכשיו מזומנים לקונגרס להסביר איך הפעילות שלהם הפכה להיות פעילות שהיא פעילות פוליטית. עכשיו, שתיקה היא אמירה. ערב, אחרי השביעי לאוקטובר, כולם, מעסיקים וארגוני עובדים, ניצבו בפני אותה בעיה. האם להגיד משהו? מתוך 500 החברות הגדולות בעולם, רק 100 הוציאו תקשור שמגנה את הטבח. 80% לא הוציאו שום דבר, ונשווה את זה למלחמת אוקראינה רוסיה, 100% הוציאו. גם פה, וזה מכתב שכתבו את הסריטאים בהוליווד לארגון שלהם, למה אתם שותקים? אנחנו מבינים שהסכסוך הזה מורכב, אבל אנחנו כותבים דיאלוגים. וכשאנחנו כותבים דיאלוגים, אנחנו גם כותבים שתיקה, ושתיקה היא קול. שתיקה משמיעה משהו. אוקיי. אז חופש ביטוי יכול לבוא לידי ביטוי בהרבה מאוד דברים, אפשר להחזיר חזרה. שימו לב איזה טשטוש זהות בגלל ביטויים לא ראויים של הארגון, של העובדים, של המעסיק, למוצר. עובדי סטארבק, סולידריטי ופלסטין, נתקלו בהנהלה שאמרה להם לא, אני לא מוכנה לזה, אבל היא לא הלכה לתבוע על אנטישמיות, היא הלכה לתבוע על שימוש ב... סימן מסחרי. מה עשו היהודים? שימו לב, אתם יודעים, אתם נותנים את השם והבריסטה צועק את השם שלך. אז שימו לב מה הבריסטות המסכנים יהודים נאבקים בהם. Go Israel! Go Israel! I stand with Israel! זה מה שהבריסטות היהודים באו, הזמינו קפה, וככה הם הכניסו אותם לסיפור הזה. אם אתם רואים שם, מקדונלד הוחרמה, זה פרנצ'ייז, כן? היא הוחרמה בכל העולם, בגלל שמקדונלד בארץ נתנה ארוחות חינם לחיילים הישראלים, אוקיי? אז הטשטוש זהויות הזה תופס אותך בהמון מקומות, ובסופו של דבר כולם משלמים את המחיר. רשתות החברתיות, אתם רואים פה חלק מהנתונים, כן? אבל רבותיי, לפי הנתונים שיש, הרשתות החברתיות זה safe haven לאנטישמיות. מעל כולם, טיק טוק עם אלגוריתם מוכוון שנאה, והכישלון, יש פה מחקר שהתפרסם בדצמבר, אבל יש פה מחקר חדש מיוני, עם כמה תוכן פוגעני, בלתי מאומת עבר ברשתות החברתיות, פייסבוק עם 56% חומר פוגעני, ומדיניות של חוסר הסרה, ובאופן טבעי, מה שקרה אחרי זה, זה שפייסבוק מיד נלחמה בזה, מתה, שימו לב, בשני השביעי היא מחזירה חזרה את המילה שהיא, היא גם נחקרת בקונגרס, אבל היא אוסרת על השימוש במילה ציונית כקללה. בינה מלאכותית, רבותיי, אני מתחברת למושב הבא, משמשת לעיצוב השיח, זה עובד לכל מיני כיוונים, אבל אחד הדברים שאנחנו מגלים זה שהרבה פעמים הודעות שטנה חוזרות על עצמם, תוך שימוש בבינה מלאכותית בשביל לתת להם אקו יותר גדול, ומצד שני, בינה מלאכותית משמשת גם לתרגות של מקומות שבהם יש שיח אנטישמי אלים. אנחנו נדלג על ג'ורג' הולי. הולה. אנחנו ננסה.
רבותיי, אני רוצה להגיע לנושא לפני האחרון שלי, וזה הבעת, דקה, הבעת עמדה של עובד מחוץ למקום העבודה. טשטוש הזהויות הזה מביא למקום שבו כשעובד אומר משהו מחוץ לעבודה, זה עדיין יכול להשפיע על חבריו לארגון, במיוחד כשברשתות החברתיות הוא מתויג כעובד של או חבר של, בניו יורק למשל, החוק הזה מטושטש. אצלנו מאוד ברור, יש, לדברים של עובד במרחב הציבורי, יש השלכה גם במקום העבודה שלו. אני מראה לכם פה מאגרי מידע שמסתובבים בארצות הברית, של אחד של עמותת Stop Anti-Semitism, הם פשוט אוספים, מקליטים, מתעדים, עובדים שקוראים פוסטרים של חטופים, התבטאויות בהפגנות, שולחים את זה למעביד עם דרישה לפטר. אוקיי? עכשיו, תזכרו שדברים שאתם אומרים נשמרים ברשת. לפי מחקר משבוע שעבר, 33% מהמעסיקים בארצות הברית עוברים על המאגרים האלה. Jew Hatred Database אוסף מקרים של אמירות אנטישמיות. האנשים האלה מאבדים סיכויים להתקבל לעבודה בגלל שהם נתפסים כמפרי סדר, וחופש הביטוי הוא בהמון דרכים. מצד שמאל אתם רואים את השקף של חברת דלתא, שרק השבוע, ביום שישי, הודיעה לדיינים שלה שכולם חייבים סיכה של ארצות הברית, כי דייל עם סיכה של פלסטין נתפס כמפר כללי חופש הביטוי. המעסיק הישראלי, רבותיי, אנחנו מחויבים לפעול. אחד מפסקי הדין החשובים ביותר של לא נזכר פה, אני נתתי פה את שלושת פסקי הדין האחרונים של בתי הדין לעבודה, שלכאורה התוצאות שלהם שונות, אבל מה שמשותף, ואני מתחברת להרצאה של גיא, אין מוכנות מבחינת קוד התנהגות, אין מוכנות מבחינת התראה, אין מוכנות מבחינת אכיפה, ואין כללים ברורים. אם עיריית פתח תקווה מגלה רק ב-24 שאין לה בית הדין למשמעת, יש לנו בעיה. ואם אנחנו לא כותבים לעובד מה אסור ומה מותר, קשה אחרי זה לבוא אליו בטענות שהוא עבר גבולות שהוא לא הכיר בכלל. שימו לב להבדלים בין האוניברסיטה למעסיקים האלה. האוניברסיטה ביקשה, היא ידעה מה גבולות המשמעת, היא ביקשה מפרופסור קבורקיאן להתפטר. המרצים הלכו בדרך הרבה יותר חכמה. הם לא אמרו, היא עברה את חופש הביטוי, גם הוא, היא אמרה דברי שקר. היא חוקרת טובה, אז היא לא ראויה להיות פה. זאת אומרת, המעסיק הישראלי, הדבר שהכי חשוב שהוא יעשה, זה לקבוע מדיניות ברורה. קודם שיגיד מה הוא חושב, אבל שיגיד את זה בעדינות, אחרי שקילת מילים, יש אצלו גיוון תעסוקתי בארגון, צריך לבחור מילים. צריך לקבוע מדיניות פנימית ברורה, צריך לעשות רגולציה. אפשר להגיד שבערוץ התקשורת, בוואטסאפ, אתה לא חייב להתחיל את הוואטסאפ, ודגל פלסטין, דגל ישראל, אפשר לעשות אותו נקי מסמלים. תיזהרו מאיסלאמופוביה, שהיא הדבר ההפוך של אנטישמיות. צריך לייצר שיח פנימי בארגון כדי שישבור קשרים, וצריך ארגז כלים מגוון לטיפול בהתבטאויות. הדבר היחידי שאסור זה לשתוק. זה הסוף של סיימון וגרפינקל שראיתם בהתחלה. No one dared disturb the sound of silence. Fool, said I do not know. Silence like a cancer grows. אסור לשתוק.